נתן זך כתב, אני רוצה תמיד עיניים כדי לראות את יפי העולם ולהלל את היופי המופלא הזה שאין בו דופי, ולהלל את מי שעשה אותו יפה להלל. הוא מלא, כל כך מלא יופי. אני אוותר על דברים אחרים, אבל לא אמר די לראות את היופי הזה שבו אני חי, ושבו ידיים מהלכות כמו עוניות וחושבות ועושות את חיי באומץ, ולא פחות מכן בסבלנות, סבלנות בלי די. ולא אחדל מהלל, כן, להלל לא אחדל, וכשאפול עוד אקום, ולו רק לרגע, שלא יאמר, הוא נפל. אלא הוא קם עוד לרגע להלל, בעיניים אחרונות, עד שלהלל לא יחדל.